שלום. היום נלמד איך ליצור יחסים אנושיים הרמוניים. נקודת מוצא מרכזית לחיים. היחסים האנושיים ההרמוניים מתרחשים רק כאשר אנחנו נמצאים בתוך המרכז הפנימי שלנו, בתוך המקום שמחובר לאחדות, למקור, לאהבה, ומשוחררים לחלוטין, או נגיד כמה שאפשר, מהאגו, מהאמונות, מהדעות, מהרצון להרשים, להראות, לעשות רושם. ואז שאנחנו מחוברים לתוך המקום הזה, כל מילה שלנו וכל התנהגות שלנו וכל עשייה שלנו היא פשוטה, היא זורמת, היא מדויקת, היא מקודשת, היא נעימה. ואז, וזה הסוד ביחסי אנוש, כי יחסי אנוש זה אחד הקשיים והאתגרים של כל בני האדם. במקום שאנחנו מחוברים, אנחנו פועלים ומתנהגים מתוך מחויבות להביא את המקום הנאור ביותר שלנו ולתקשר באופן ישיר. זאת אומרת, להגיד מה אנחנו רוצים, איך אנחנו רוצים, ולא להתחבא ולהסתתר מאחורי מניפולציות של כוח, כסף, מין, אגו, שתלטנות. ואז גם אנחנו לא ממש ממש מתייחסים לתגובה של אנשים אחרים, אלא רק למקום שממנו אנחנו מביאים את המקום המדויק שלנו, כמובן בלי לפגוע בבני אדם אחרים ובאף אדם אחר. אז לסיכום, אם אתם רוצים יחסים אנושיים מדויקים, פשוט תתחברו עוד ועוד אל המקור האלוהי שמכוון אתכם, שלכבודו באתם לעולם הזה. ואם אתם רוצים לדעת על עוד דרכים לעשות את זה ואיך להתקדם ולהתפתח בתוך החיים האלה, אתם מוזמנים לאתר omia.co.il, שם תוכלו לקבל עוד כלים, תובנות, השראה וכל מה שתרצו כדי להתפתח ולהתקדם. אני אצלם את המקום שבו אני נמצא, וגם זה דרך להתמלא ולהתחבר. שימו לב.